אקרא לכם קטע מתוך הרומן הטרי שלי שנולד לעולם, תודה רבה, נולד לעולם ביום שלישי שעבר. יוני גבריאל ילווה אותי, הוא מרגש אותי, אז אם אני אתרגש תסלחו לי. אני בחרתי קטע מסוים ואז בחרתי קטע מסוים ואז בחרתי קטע מסוים, ואני אקרא לכם קטע שלא בחרתי, בסופו של דבר בחרתי אותו. לקרוא עיתון מול הרוח. מי מאיתנו לא מבקש צעיף כשקר? יולי. כל חורף נעצבה, ורק בסופו של חורף נדד עצבה לארצות קרות ורחוקות. לפני שפרס את כנפי השכינה, קבע יולי לעצב שבחורף הבא, בחורף הבא היא תשמח. תציע לו להיפגש ביום ראשון או ביום שני ולהרים לחיי הנוסטלגיה. אך יש הבטחות. יש הבטחות ויש מעשים. בערב ראשון ההוא, יולי לבסוף נשברה מול הברמן, גם אם היה אביב, ויולי נולדה בסתיו. למזוג לך? שאל הברמן. היא שתתה כל כך הרבה טקילה, היא מצצה כל כך הרבה לימון, עד שמצאה עצמה על הבר, נוגעת בתקרה ונועמת מתוך דף ריק. היא דרשה מהפעמון לצלצל, ומהשוטים בפאב להקשיב. לגמרי שיכורה, קבעו הנוכחים. יש אחת כמוה ואין כמותה, נשבעתי לשמור לה אמונים, קראה יולי. הייתה לה אמת אחת. לפני זמן רב שאפה להתאים את האמת שלה למציאות, עשתה זאת בחוסר נעימות. קיוותה לרצות את כולם, את כולם. עם הזמן למדה להקשיב לחשקיה, הפנימה שלכל אחד הייעוד, ושל הייעוד יש להתמסר. כשהפנימה זאת היא נשבעה שתצמד לאמת שלה, קרוב, קרוב ככל שאפשר. לכל אחד מהשוטים הייתה אמת שיש לדבוק בה. חלקם דבקו, השאר עמו עצמם. וכשמרמים המהות נפגעת ונחבאת. יולי נגע בתקרה וסיפרה כיצד רימתה גם היא. לא בכוונה הודיעה, אך גם כשהמציאות קשה אין זה מספיק להתכוון. המהות יודעת זאת היטב. המהות של יולי נטשה אותה, כמו אב שאינו מכיר בביתו. נטשה. יצאתי לחפש את המהות שלי במקומות אליהם רגילה מהות לברוח, אך היא לא נמצאה שם. לא הבנתי מה קורה לה ומה גורם למהות לקום וללכת. הימים שלי חלפו ברקנות. רגשות הססניים גרמו לי לחשוב שאולי האמת שלי, אולי האמת שלי אשמה. אמנם היא אמת לאמיתה, שלמה ונכונה עבורי, אך היא עלולה להתפורר. אולי עדיף אמת אחרת. אולי עדיף אמת אחרת. נוכחתי לגלות אמיתות אחרות. המצאתי קיומה של מהות בכל מקום. אך המהות קיימת במקום אחד בלבד. קרא יולי לשוטים שלגמו ולהגו. המהות תלויה בה, באמת. באמת. מסרה ללועגים מידע מדויק. לא פשוט למצוא את האמת. יש אחת כמוה,
ואין כמותה, ולאחר שמוצאים, יש להרגיש כלפי הרגשות תיאורים, יש לטפחה. לא להניח לה, לא להניח לה בשום אופן, להפוך להרגל. כאשר הבנתי זאת, הבחנתי בה שוב, וחיבקתי אותה, חזק, חזק, גם אם קשה לי לחבק, אני חיבקתי וביקשתי שתסלח. הסברתי לאמת שלי, שכנראה היה עליי להתרחק ממנה כדי לרצותה. שעליי להתגעגע לידיעה עמוקה, שהיא קיימת. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.